דרך אגב אחי, זה ביט של משה, וואלה ביט טירוף אחי, אני ממש אהבתי אותו. מנסה לדבר, מאבד את הכל, שמים הזיכרון על היד שלי. זה לא הגרנד פינאלי, זה רק תן לי מהבייס, פאק. דלת מפלדת על חלד, חלק בי נותר נעול. אני זרע השטן וצלם אלוקים, כל כך מטונף אבל נקי, אני אדם שמאמין בשינוי, עזוב שינוי, מספיק להיות אדם שמאמין סתם טוב. אז אני אדם מאמין, יוד רש וו שין למד יוד מהם, מי מביא את הסטייל לג'רוזלם. כן אחי, וואלה הוא באמת, הוא ברמה מאוד גבוהה. אני באמת חושב אחי שהוא רוצה להוציא אלבום ביטים, באמת חושב שיש לו עתיד מזהיר בזה אחי, מלא פוטנציאל.